אפשר? הצדעה. רהט היא היישוב הבדואי הגדול ביותר בישראל, והעיר הבדואית כנראה, כמו שאנחנו מבינים, היחידה בעולם. העיר הזו מסמלת את השותפות הערבית-יהודית מתוך כבוד הדדי, סולידריות ושכנות טובה. אתה גם ראש העיר של העיר רהט, שבה הוקם החמ"ל הערבי-יהודי בשעות הראשונות של מלחמת חרבות ברזל. חמ"ל חירום שנפתח מיד עם תחילת המתקפה, ומעיד על המחויבות והמסירות שיש לדאגה לשלומם ולביטחונם של תושבי העיר. גם מערכות המצב שהתקיימו פה יחד עם משטרת רהט חיזקו את הקשר בין המשטרה לעיריית רהט ותושביה. מרחב הנגב ערוך ומוכן להגיב לכל תרחיש מקטן ועד גדול. לצד האיומים והאתגרים הניצבים לפנינו, אנו מנהלים גם את השגרה שכדרך הטבע ממשיכה לבעוט קדימה, כי גלגל החיים מסתובב ואינו עוצר. כמי ששירת רוב שנותיו במרחב הנגב בתפקידי ליבה, אני מכיר היטב את תחנת רהט וגזרתה. בתחנה קיימת שדרת פיקוד ענפה של שוטרים וקצינים העושים את מלאכתם ביראת קודש. אני מוקיר מקרוב את פועלכם השוטרים והמפקדים, ומוקיר את תחושת השליחות והמסירות שמלווה כל אחד ואחת מכם. לנו כתושבי העיר רהט, תושבי האזור, חשוב מאוד שהמשטרה תהיה חזקה, כי אנחנו רוצים לעבוד בשיתוף פעולה. מטרתנו ביטחון הציבור. בלי משטרה חזקה אין מדינה. בלי משטרה חזקה בעיר אין עיר. ואנחנו רוצים את השיתוף פעולה הזה, וחשוב לנו לשמור על חיזוק משטרת ישראל כדי שיהיה לנו ביטחון אישי וחיזוק תחושת הביטחון של כל התושבים. כאן בנגב אנחנו עובדים ביחד ואנחנו שותפים. תחנת רהט אינה מהתחנות המורכבות והמאתגרות ביותר שיש במחוז דרום מרחב נגב. גזרה מגוונת ורבת פעלים, אשר משלבת מגוון אוכלוסיות שדורשות מן הצד האחד אכיפה משטרתית נחושה ובלתי מתפשרת במחוללי הפשיעה. ומן הצד השני, להיות אוזן קשבת ולנהוג בהתחשבות ורגישות לצרכי האוכלוסייה. ברור לי לחלוטין שיש לי שותפים רבים בפרנסי העיר, אשר יכולים וצריכים להיות חלק בלתי נפרד מהעשייה של התחנה, ובכך לתרום לחיזוק הקשר עם הקהילה ולחיזוק תחושת הביטחון. העיר רהט היא העיר הערבית הגדולה בישראל, המטרופולין של הבדואים בדרום, עיר שהיא דוגמה ומופת לדו-קיום, עיר עם עבר, עיר עם הווה, עיר שמייצרת אתגרים רבים, אך למרות האתגרים אני משוכנע שבעזרת ההנהגה הקיימת, האוכלוסייה האיכותית מאוד ושילוב של משטרה חזקה, גם העתיד יהיה, כמו שכולנו רואים, מבטיח.